אני רוצה להראות לכם טיפ קטן, תוך כדי משוואות שאנחנו פוגשים בדרך, זו בדוגמה משוואה שפגשנו בבעיית תנועה, אבל דברים שאני רואה שתלמידים מתלבטים ושואלים וכל מיני כאלה. אז קיבלנו את המשוואה הזו, אתם רואים פה יש מכנה 0.75x, 0.75x, x, 1.5x, ואז אומרים, טוב, צריך לכפול במכנה משותף, ואז מה המכנה משותף ל-1.5x ול-x ול-0.75? אז תראו, דברים כאלה תמיד תנסו לצמצם, אני אסביר לכם רגע משהו. אם היה כתוב פה 36 חלקי 2, נכון שמותר לי לצמצם? 2, וזה מחלק ב-2, זה 180. ואם היה פה x, זה לא משנה את התמונה. 360 לחלק ל-2x, עדיין זה וזה מצמצמים, זה 180. חלקי x, זה 180 חלקי x. צמצמתי את ה-2 עם ההמונה. כנ"ל אפשר לעשות את זה פה. אני לוקח רגע מחשבון ואני עושה 0.75 לחלק ל-0.75 זה 1, זה צמצום. אבל רק בואו נוודא, 360 לחלק ל-0.75 זה יוצא 480. זה בדיוק אותו היגיון של מה שנראה לכם פה כן ברור, כי זה 360 עם 2, אבל פה זה עם שבר פתאום נראה לכם מוזר. אז זה בעצם 480 חלקי x. ועוד טוב, זה וזה, זה אותו דבר, זה 480 חלקי x. זה אין מה לצמצם. ופה שוב, אני אקח את המחשבון ואני אעשה 360 חלקי 1.5. אני בעצם מצמצם אותו ב-1.5. זה חלקי 1.5, זה 1, זה חלקי 1.5, זה יוצא לי 240. 360 חלקי 200 חלקי 1.5 זה 240. x שווה 234. עכשיו שימו לב, לכולם יש אותו מכנה, x. אם יש אותו מכנה, אז מותר לנו לחבר את כל המונים, זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה. אז 480 כפול 2 ועוד 360 ועוד 240, זה יוצא 1560, שווה 234. נניח אני אעשה חלקי 1 סתם. תמיד אם אני רוצה משהו, אני מכסה אותו, ותמיד יהיה כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. כלומר x, אתה שווה ל-1560 כפול 1, חלקי 234. 1560 כפול 1 זה כמובן 1560, חלקי 234, זה יצא 6 ושני שליש. כן, זו הייתה איזו מהירות ריצה של הצנים, אתם רואים, זה היה מסלול, מרוץ שליחים, משהו כזה. אז בסדר, תכירו את זה כדי לא להסתבך סתם עם משוואות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותירשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.